22/5/2017, סיור משקיעים, מאי 2017. אנחנו נמצאים בשכונת קופילד פארק בעיר גרדנדל. מה שאנחנו רואים עכשיו ממולנו זה בעצם הבית ספר, ההיי סקול של גרדנדל, התיכון. יש כאן גם חטיבת ביניים, יש כאן גם בית ספר יסודי, יש כאן גם גני ילדים, מגרשי בייסבול, פוטבול, קבוצות של הבית ספר. ממול הבית ספר יש את המרכז קהילה עם בריכות, פארקים ועוד פסיליטיז לתושבי האזור. הנה כאן אנחנו ממול רואים שלט של פרומיננס, חברת הבנייה, מפרסמים בתים למכירה לשוק המקומי. סך הכל 49 מגרשים. הנה הכניסה לשכונה קופילד פארק. מצד שמאל אפשר לגרות ממגרש מספר 100 מצד שמאל שלנו עד מגרש 120. שני השישיות הראשונות כבר הסתיימו מזמן, חלקם מוזכרו, חלקם נמכרו לשוק המקומי, חלקם עדיין מוצאים. עוד שישייה לקראת, באמצע בנייה, וכאן שלישייה, מגרש 118, 119, 120, רחוב לוקשר ליין. העיר גרדנדל גדלה בשנים האחרונות בעשרות אחוזים, התפתחה, וולמרט ופאבליקס פתחו פה מרכז קניות גדול. שכונה ממוקמת סדר גודל של 5 דקות נסיעה ממרכז העיר, ומקנה לתושבים של השכונה נוחות רבה. הבית ספר, לא הזכרתי את זה מקודם, אני אזכיר את זה עכשיו, ציון 9/10 ו-10/10, יש כמה בתי ספר. ניקח שמאלה ונראה עוד בתים שלנו פה שבנינו, שנמצאים גם בשלבי בנייה. צד ימין 10 מגרשים, 6 בתהליך בנייה, 4 בתהליך בנייה שהסתיים בעצם. נכנסים לרחוב שיבסלן. שישייה מצד ימין סיימנו כבר זמן, הזכר הכל מכר לשוק המקומי. שתי היחידות האלה מצד ימין זה יחידות עם בייסמנט וגם מבנה הקרקע. עוד שישייה, זהו, הנה המשקיעים מסתובבים כאן, נהנים מהסיור, מבקרים בפרויקט. שיהיה בהצלחה לכולם. חננאל אלבו, סייפ פיוטשר.